שלום לכולם. אנחנו הולכים היום להדליק אש, קצת מים, ניילון נצמד, ופחם. אני מקווה שיצרתי. מהניילון הנצמד הזה, נעשה בולקה לקטנה ביד, ומכין ממנה שקית עם מים. השקית הזאת יכולה להיות עדשה חזקה מאוד, לרכז את קרני השמש. אני מאבק אותה טוב, לוקח חתיכת פחם שהכנתי מפשוט עץ רקוב, עץ מלא אוויר שמצאתי בתוך גזע. קודם אני מוצא את נקודת הפוקוס, נקודת המוקד שלא תמיד קל למצוא אותה, די קרובה, ומסובב קצת את הבועה שלי כדי למקד את האור בדיוק על הפחם. נותן לזה כמה שניות טובות להתחמם. האמת שאני צריך משקפי שמש כי זה ממש אור לבן ובהיר. זה פחם שהכנתי בתוך קופסת סגורה, עם חור קטן, קופסת פח סגורה, ששמתי אותה אתמול בתנור, כשהתנור עבד בלילה, תנור עצי, והחומר הזה שמצאתי אותו בתוך עץ רקוב, פשוט הופך להיות פחם, פחם מלא אוויר, שהוא דליק ביותר. נוצר לנו גחל קטן פה והרוח מלבה אותו. אני לוקח חופן של עלי מפתי אורן שהכנתי קודם, נכניס את הגחל פנימה. אש. ובוער. השקית נשמרת. אני יכול להשתמש בה עוד פעם ועוד פעם, זה לא בעיה. אפשר להכניס אותה גם לכיס. איזה יופי, להדליק אש סתם ככה, בלי גפרורים.